חברת הכנסת טלי גוטליב, הליכוד, שלום לך, חברת הכנסת. מה אני אגיד לכם, תסלחו לי, אני באמת לא רוצה להיות בוטה, אבל זה לא פחות מיום אבל בעיניי. להתערב בעילת של סבירות, אתם קולטים בהחלטה של ראש ממשלה שדרעי יהיה שר בישראל. הרשות השופטת שכחה את מקומה, התערבה בחוק יסוד שנחקק בהליך הוגן ונכון וראוי וצודק ב-63 חברי כנסת שהצביעו בעד החוק הזה. מה יותר סביר? 11 שופטים בבית משפט עליון או 63 נבחרי ציבור שנבחרו לכנסת? אולי תגלו לי, אבל מצוין. קיבלתי תמרור אזהרה, יופי יופי. לחובתי לפעול פה לילות כימים, להיות יד ימינו של השר לוין, לקידום הרפורמה, לביטולה של עילת הסבירות הדחוקה ומשוללת הבסיס, לפסול מחוסר סבירות מינוי של דרעי שהרשעתו הקודמת שבגינה ריצה מאסר התיישנה ונמחקה. העתיק של מיסים היה נגמר בכופר לכל אדם אחר. אני אומרת לכם, יום אבל לצד העובדה שזה יום היסטורי. הנה, קיבלנו שוב אזהרה, קריאת השכמה, אם מישהו היה צריך אותה, שמה שהשר לוין אומר זה הדבר החשוב ביותר. אני אמרתי את זה בפריימריז, אמרתי את זה לאורך כל הדרך. מי שמראיין אותי יודע את עמדתי. ימין חזק, המשמעות זה רשות מבצעת חזקה. זו רשות מחוקקת חזקה, שלא מרכינה הראש, וחבל גם חבל שלא הפכנו את חוק היועמ"שים, ולא את פסקת ההתגברות כחלק מבליץ החקיקה בהסכמים הקואליציוניים. אז אני רוצה באמת לשאול אותך... אל דאגה. כן. כמו שעשינו את זה, כך נעשה בשבועיים הקרובים. אני רוצה לשאול אותך, חברת הכנסת גוטליב, כי שמענו מהבוקר קולות כאלה ואחרים של השרים של ש"ס וחברי כנסת מש"ס אומרים שאם דרעי לא יהיה בממשלה, גם הם לא יהיו בממשלה. יש חשש ממשבר פוליטי? תראי, משבר פוליטי זה ככל שיש אשמה על השותפים הקואליציוניים. הרי ברור לכולם שכולנו עשינו ככל שאנחנו רק יכולים כדי למקסם את רצון הבוחרים. אני יכולה לומר לכם שמה נעשה בשבועיים הקרובים, אנחנו נעשה כאן מאמץ סי להכין את החוקים הללו בוועדת חוקה, להעביר אותם לקריאה ראשונה ומשם להתקדם להסתייגויות ולקריאה שנייה ושלישית. כי הרוב קובע וכך נחוקק. אוקיי, חברת הכנסת טלי גוטליב, הליכוד, תודה רבה לכם. תודה.